Mets tu tap. Ti masela. להם עשה קוראים דניה. אם תהפוך את התמונה, תונה בהפוך זה חדווה. זכר חדווה, זה לא אחרה במתמטיקה. מה? מה חדווה? היא משפטיה אותנו, נו. אני הבנתי, אבל איך להפוך את זה וזה נהיה חדווה? שמע, איך אתה לא רואה את זה, אחי? באמת, אני לא רואה. נראה לי יותר מדי המתמטיקה, עשה לך רע. כן? תוכר מה. חדווה, אני... איך אתה לא רואה את זה? מריו, תגיד לגבי תוכר מה. אתה רואה את זה, גיא? גיא, תגיד, גיא, תאמין שבאמת לא שאלתי אותך על הנושא הזה. היית מגדיר את עצמך כבן אדם חרמן? לא. חרמן. זה יותר טובה, לא, כי באמת לא שמעתי.